המנוע להגיע ללקוחות. זה נראה כמו השלב הראשון בדרך לכניסה מסיבית יותר של אמזון. השלבים הבאים הם ככל הנראה לפתוח גם אתר בעברית, והצעד המשמעותי ביותר, פתיחה של מחסן לוגיסטי. האפשרות שהיא נותנת לסוחרים ישראלים לראשונה לפגוש קונים ישראלים על הפלטפורמה שלה, הוא צעד שכבר היא עשתה בעבר במדינות אחרות בעולם. כדי להבין את העוצמה האדירה של אמזון והחשש מהשפעת המהלך, מספיק להסתכל על מניות רשתות הקמעונאות והקניונים, שהמניות שלהן צללו עם פתיחת המסחר הבוקר וסיימו את היום הזה בירידות שערים. כך למשל מניית רשת ביג צנחה בכ3%, כך גם עזריאלי עם כמעט 3%, מניות חברות האופנה צנחו גם כן, פוקס בכמעט 3%, גולף ביותר מ1.5%. ברשתות האופנה מנסים לצנן מעט את ההתלהבות. במילה ספקים בישראל, מרבית הרשתות גם כמובן יש להם אתרי סחר משלהם, ולקוחות ישראלים קונים באתרי הסחר האלה. יכול להיות שלקוחות ישראלים יקנו מוצרים ישראלים דרך אתרי אמזון, אבל זו לא מדובר מהפכה גדולה. הסיבה ללחץ היא הרף הגבוה שמציבה אמזון בכל הקשור לשירות הלקוחות. הסופר ללא קופות שכבר עכשיו עובד, הרחפנים שבעתיד יביאו לנו את המשלוח עד לדלת, רק השבוע הכריזה כי לקצרת את זמן המשלוח ללקוחות הפריים שלה בארצות הברית ליום אחד בלבד. אנחנו אומנם עוד רחוקים משם, אבל ההודעה היום כן צפויה לקצר למעט את ההמתנה. אמזון מחייבת את המוכר הישראלי לשלוח בתוך ישראל עד 5 ימים לשילוח, ולעמוד בסטנדרטים הבינלאומיים של אמזון בטיב המוצרים ובטיב איכות שירות הצרכנים. בכל הקשור לעולם האונליין, הרשתות הגדולות בישראל נמצאות עדיין הרחק מאחור. מציעות אתרים מסורבלים, מחירים לא מפתים, וזה כמובן מבלי להזכיר את דואר ישראל. אז מצד אחד, כניסה של אמזון אולי תכניס סוף סוף תחרות אמיתית שממנה יענו הצרכנים. מצד שני, כמו שראים בחו"ל, ישנה סכנה אמיתית לקריסה של רשתות. אחרי שורה של הסתרות